הרב אורי שרקי, שלום. שלום וברכה. מרבני הציונות הדתית ויושב ראש ברית עולם, וגם אב שקול, לכן אנחנו מדברים עכשיו. חמש שנים, זה מה שציינתם ממש לפני כמה ימים, לבנך שלום יוחאי שרקי, השם יקום דמו. נכון, זה היה גם ביום השואה, זאת אומרת, סבי היה ניצול שואה, ולכן היום הזה תמיד היה משמעותי עבורי, וגם היום שבו נהרג מני בפיגוע בירושלים, זה היה ביום השואה. חמש שנים והכאב לא מרפא, נכון? יום יום, שעה שעה, הוא רודף אתכם. לא. ברור ש... יש, זה נקודה שחורה בתוך ההכרה שלנו, אבל אני לא חי את תרבות השכול. זאת אומרת, אני, נראה לי שמה שהבן שלי היה רוצה, אם הייתי יכול לשאול אותו מה הוא רוצה שאני אעשה אחרי שהוא עזב אותנו, בוודאי שהוא היה רוצה שהחיים ימשיכו ויתר שאת. ולכן אני חושב שהדרך היותר נכונה להנציח אותו, זה עד רבה לחיות חיים כמו שהוא היה רוצה שנחיה אותם. אתה יודע, בכל בית של משפחה שכולה, יש בדרך כלל תמונה גדולה של, של הנספה. Mm-hmm. ואנחנו בחרנו, במקום לשים תמונה בסלון, לשים פתק שמצאנו בתוך הניירות שלו, פתק גדול על דף A4, שבו הוא הדפיס בגדול את המילים, אני בוחר לחיות מתוך שמחה. זה מה שאנחנו שמים כתמונה שלו בתוך הבית שלנו. אז אתם מתאמצים, לא יודעים לומר, לא לזכור אותו, אבל מתאמצים לא לחיות את השכול? ההפך, אנחנו מתאמצים מאוד לחיות אותו, על ידי שאנחנו עושים, אנחנו פועלים בחיים של עשייה, של תרומה לזולת, כל מיני פעולות שעשינו להנצחתו, ספר תורה שהוכנס, גם גמח שהוקם לזכרו, הרבה דברים נעשים, ואני חושב שזה הדרך הנכונה לזכור את האדם, ולא להתכנס בתוך איזה דיכאון פנימי, שאני חושב שהוא רק ניצחון לאויבים שלנו, במקום להוות מקור של עוצמה. כלומר, מתאמצים לזכור אותו מתוך שמחה, ולא מתוך עצב, ומתוך איזה רע לנו, ומתוך אנחנו מסכנים וכדומה. כן, ברור שגם האבלות קיימת, הרי הרמב״ם כותב שאם אדם אינו מתאבל, הרי זה דרך אכזריות. וודאי שלא צריכה להיות אדישות, הוא מאוד היה אהוב עלינו ועדיין אהוב עלינו, והנוכחות שלו אצלנו היא כיומיומית. אבל ברור שאנחנו צריכים לשאוב אנרגיות מתוך המצב הזה, ולא שקיעה חלילה. כן, ובכל זאת מן הסתם עדיין יש את העצב ואת הכאב בכל אופן. בוודאי, בוודאי, גם ביום ההזכרה. תראה, אנחנו עשינו לאחרונה הזכרה בתוכנת זום, כל המשפחה הייתה שם, וכל אחד מבני המשפחה, וברוך השם משפחה גדולה, כל אחד מהבני דודים וכו', וכל מי שהכיר אותו, סיפר כל פעם איזשהו סיפור. ברור שהעלאת הדמות זה גם ממלא אותנו ברגשות לא פשוטים, ברור. כן, אבל אני רוצה לומר שאנחנו גם צריכים להודות לקדוש ברוך הוא, על כל 26 השנים הטובות שהוא נתן לנו את הנוכחות שלו בעולמנו. זאת אומרת, הוא היה כמין שמש זוהרת, והשמש הזאת, אנחנו משתדלים שהיא תמשיך להקרין ולהביא שמחה לאנשים. ואולי, המחשבות אולי בכל זאת לא מרפות, אתה יודע, הוא היה בן 26, עכשיו, על פי דרך העולם הוא היה אמור להיות כבר נשוי, ואולי אב לילדים. נכון, בוודאי, בוודאי. כן, זה נכון. ואתה יודע, יש, איך לומר, יש שבעים שאדם נפטר בגיל צעיר, אז אנחנו מאוד מצטערים על כל הדברים הגדולים שהוא יכול היה לעשות ולא עשה. אלא שיש כאן נקודה מיוחדת. הרי יש, חז"ל לימדו אותנו שהרוגי מלכות אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. אז אני מניח ש... כמו שיש לנו תפקיד בעולם הזה, יש לו גם תפקיד בעולמות העליונים, והוא ממשיך את פעולתו בדרכים שנעלמות מאיתנו. אבל אני לא חושב שמשהו כאן נפסק באופן מוחלט. יש העשייה בעולם הזה שנפסקה, ואנחנו מאמינים מאוד שיש משמעות גם בחיי הנצח לנוכחות של נשמתו בעולמות העליונים. לא קל ולא מובן מאליו, נכון? זה בטח משהו ש... הרבה מהמשפחות השקולות מתקשות אולי להבין. כן, אולי זה אני קצת אכזב אותך, אבל אני חושב שעד רבה, כלומר, אם אדם מאמין, אז לא ייתכן שהוא ייקח את
את המאורע לכיוון הטרגי. זה בהחלט הכיוון הדרמטי, מה שאתה אמרת לא קל. זה אני מבין, מובן מאליו, זה כן מובן מאליו, כי האדם המאמין יודע שיש משמעות לכל מה שמתרחש. אתה מנסה לפעול ברוח זו בקרב משפחות שכולות אחרות? בוודאי. כלומר, תראה, אני זוכר שבשבעה באו אליי הרבה מאוד אנשים, וחלקם באו להסביר לי למה זה קשה ואי אפשר לקום מזה, ויש אחרים שבאו וסיפרו לי את הסיפור האישי שלהם וכיצד הם קמו מזה. ואני השתדלתי ללמוד מאלה שהפכו את השכול למקור של אנרגיה, ולא רציתי כל כך להקשיב לאלה שסיפרו שהחיים שלהם רעים. ואת זה אני גם מעביר לאנשים שגם כן עוברים חוויות כאלה, ואני חושב שמצווה גדולה לעודד את האנשים. כן. כלומר, גם בתקסים רשמיים שבהם מדברים על זה שהחיים הם כבר לא מה שהם היו וכו' וכו', אני חושב שיש הדגשה יתרה על מה שאני רואה בו תרבות מעין אלילית, זה קצת תרבות של מוות. כן. ואנחנו, התורה אמרה לנו, בחרת בחיים? איך מגיבים אותם אנשים, הורים שכולים או אחים שכולים, כשאתה מדבר איתם ברוח זו? תראה, זה התפקיד שלי כמחנך להקרין. אז נראה לי שעשיתי, שהצלחתי במידה רבה. אתה יודע, גם הבן שלי שלום, השם יקום דמו, היה אדם כזה שהשתדל בכל שיחה שהייתה לו עם אדם אחר, להניח אצלו איזשהו מסר חיובי שעושה אותו יותר טוב מאשר לפני השיחה. אגב, הוא תמיד היה אומר לאנשים, היו שלום, כי אני כבר שלום. עכשיו אני רוצה להבין שזה לא רק משחק מילים בגלל שקראו לו שלום, אלא אדם שיש לו שלום פנימי, חי בהרמוניה פנימית, יש לו גם מה למסור מזה לאחרים. היה לו איזה מין חשק פנימי להטיב עם האחרים מהטוב שיש בו. מדהים. אתה יודע, במסכת אבות נאמר, הווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. אבל כשאתה שומע את המשפט הזה, אתה יכול לחשוב שזה רק נימוס. הוא מצטרך להיות מנומס לקבל בסבר פנים יפות. אבל שמאי אומר, הווה מקבל את כל האדם בשמחה. ואני חושב ששני המאמרים משלימים זה את זה. כלומר, כשאתה מקבל אדם בסבר פנים יפות, אתה צריך לעשות את זה בגלל שאתה שמח לפגוש אותו. כן. שאלה אחרונה בנושא הזה, איך אשתך, אמו של שלום יוחאי, והאחים, האחיות, איך הם מתמודדים עם השכול בגבורה כמוך, בצורה... הם גיבורים גדולים. בכלל, באנו לארץ ולתקומת ישראל לא על מנת להישאר בנמיכות קומה, אלא בזקיפות קומה. אז כל אחד ואחד כמובן לוקח את זה לכיוון שלו. אשתי גם אימא, ואימא זה לא אבא, זה עולם אחר. אבל יחד עם זה, אנחנו החלטנו שאין שום עניין להרוס לעצמנו את החיים, אלא עד רבה, לבנות את החיים מתוך מה שקרה לנו. כן. עד עכשיו דיברנו על השכול והצורה המאוד מעניינת וייחודית שאתם מתמודדים איתה. בואו נדבר על אותו יום. תראה, באותו יום זה היה בליל יום השואה. אני השתתפתי בתחילת הערב בטקס זיכרון לשואה שהתקיים בשכונה שלנו, והלכתי לנוח. ב-11:30 בלילה התקשרו אלינו לומר שהיה פיגוע, מבקשים שנגיע לבית החולים, והבן שלנו היה חי. הגענו לשם ובמשך כמה שעות נלחמו על חייו, עד שלקראת עלות השחר כבר לא הצליחו, וכמובן שזה היה, איך לומר, חוויה ייחודית, זה קורה רק פעם בחיים, אני מקווה, והיינו צריכים אז לדעת כיצד להתמודד, גם עם הלוויה שהייתה, הלוויה המונית, באו אלפים רבים. וכמובן, אני כראש המשפחה הייתי גם צריך לעודד את המשפחה, כלומר, לתת מסר של חיים מכאן ואילך. כלומר, הקו שאותו שטחת מקודם, החל מיד אחרי ההלוויה? בוודאי, באותה שעה ממש. זו הייתה כן החלטה, אני לוקח את זה מפה. בוודאי. למסר חיובי ולהמשיך הלאה במקום להיות מדוכדכים? כן. אני גם רוצה לציין שאלמלא קשרים שאפשר לומר שיש לנו, לא היו מחליטים מיד שמדובר בפיגוע. והדבר הזה הוא מאוד משמעותי, כי... כלומר?
כי ניסו בהתחלה לטייח את זה? כן, ניסו איכשהו לומר, אולי תאונה או משהו כזה. אבל אני רוצה לציין לטובה את ראש העיר ירושלים של אז, ניר ברקת, שמיד תפס במה מדובר, ודרש באופן מיידי יוכר האירוע כפיגוע. הוקל לך כשזה הוקר כפיגוע? כן, זה היה משמעותי. גם האמת היא שעוד יותר מזה, ברגע שיצאתי מהשבעה, זה היה יום הזיכרון לחללי צה"ל, ולנפגעי פעולות האיבה, ומהשבעה הלכתי אל הר הרצל והוזמנתי שם לפגוש את ראש הממשלה, וגם לשנה לאחר מכן לומר את הקדיש בהר הרצל. אני חושב שזה היה מאוד משמעותי שנפילתו של הבן לא תהיה רק איזה אירוע פרטי, אלא זה יוכר כחלק מן המלחמה על קיומנו פה בארץ ישראל. שזה לא היה לחינם. בוא נחזור לאותו לילה. שאתה שומע שהבן שלך במצב אנוש? כן, זה לא, האמת היא לא ידענו בדיוק מה מצבו, אמרו שהוא נפצע וכדומה. זה לקח איזשהו זמן. כן? רצים לך בראש תסריטים שאולי זהו, זה נגמר? כן, בוודאי שאלינו על הדעת, כי סך הכל הייתה פגיעת ראש, ומצבים כאלה הם מצבים לא פשוטים מבחינה רפואית, ולכן בעצם בילינו מספר שעות באמירת פרקי תהילים. בוודאי, זה היה חוויה לא פשוטה, במיוחד גם אחר כך. הייתם לידו כאשר הוא נפטר? כן, כן, היינו לידו, ואמרנו אמו, כלומר, אמרנו לידו את 13 מידות, שמה ישראל, וכדומה מהדברים האלה, ליווינו אותו. זו הייתה חוויה מאוד לא פשוטה, בחור צעיר, עם פנים מאוד מאוד קורנות, גם אחרי הפטירה. אז ברור שהחוויה הזאת נחרטת באיזשהו מקום וצרובה בתוך ההכרה שלנו. מה זה שינה בכם? תראה, זה נתן לנו להתייחס אל החיים יותר ברצינות. זאת אומרת, כשאתה רואה את איך שהחיים הם לפעמים מביאים לאדם איזשהו הזרמה חשמלית, אפשר לומר, איזה שוק, אז אתה מחליט להתייחס אל החיים כמשמעותיים יותר. אתה רוצה לתת משמעות לחיים. ואתה פועל בכיוון הזה. השיחה האחרונה שלכם, אתה ושלום יוחאי, אתה זוכר אותה? תראה, זה היה מאוד, היה מספר שעות לפני כן, הוא יצא מהבית, הייתה לו פגישת שידוכין, הרי זה במסגרת הפגישה הזאת שהוא נרצח על ידי המפגע, והוא, אני זוכר שהוא הקפיד מאוד, היה לו חשוב משום מה, לנשק אותי ואת אשתי. שזה משהו שלא היה בדרך כלל? זה היה קורה, אבל אני ראיתי שלמרות שהייתי טרוד, הוא כאילו הרגיש צורך שאני לא אתעלם. וזאת הייתה הנשיקה האחרונה. ואני יודע שאותו ערב הוא בילה באותה פגישה, וכאשר הוא ליווה את מי שהוא נפגש איתה, אז המתינו בתחנת אוטובוס, ואז הגיע המפגע. אומרים שלפעמים ההורים, בעיקר האמהות, מרגישות משהו, שמשהו לא טוב קורה עם הילדים. קשה לדעת. לפעמים יש תחושה, בספר הזוהר כתוב ש-30 יום לפני פטירתו של האדם, אז יש איזה מין הרגשה כזאת. ואכן, באמת 30 יום לפני כן, בתוך כדי הלילה הרגשנו משהו, כן, זה היה יום ההולדת שלו גם. מה הרגשתם? מה הרגשנו? אני חושב שזה מאוד אישי, זאת אומרת, זה היה חוויה שאשתי עברה בחלום, ואני לא חושב שהייתה מעוניינת שאני אפרט. כן. איזה מילים של ניחומים יש ביום הקשה העצוב הזה? במשפחות שכולות אחרות, הרבה מאוד יתומים, אלמנות, הורים שכולים. עם שלם ששרוי באבל? תראה, אני לא אוהב להשתמש במספרים, כי כל נפש מישראל היא יקרה מפז והיא ייחודית. יחד עם זה אנחנו צריכים לדעת שאם אנחנו עושים חשבון של כמה מבני ישראל נהרגו ונרצחו מאז הקמת המדינה ועד היום, זה מה שבעצם היה ביום אחד באושוויץ.
כלומר, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו ברחמים. למרות הצער הנורא, אנחנו מסתכלים 70-80 שנה אחורה, זה... ואנחנו רואים שאנחנו אפילו נס, במובן מסוים. שאנחנו בדרך הנכונה שהקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו ואת גאולת עם ישראל בחסד וברחמים בסופו של דבר. וכבר אנחנו אומרים, גם מזכירים את זה בהגדה של פסח, בדמי חיי. מה אתם עושים ביום הזיכרון? בדרך ביום הזיכרון טוב. השנה אנחנו לא עושים שום דבר מלבד זה שאני שוב הוזמנתי לומר את הקדיש בטקס הממלכתי בהר הרצל. ביום הזיכרון בדרך כלל אנחנו מבקרים בבית העלמין. הפעם זה לא יתאפשר, אבל אני חושב שהקשר הוא לא דרך קברים בדווקא. כמובן זה חשוב לפגות קברים, הקשר הוא על ידי שהאדם מתבונן ועושה גם חשבון נפש, חשבון נפש פרטי, חשבון נפש לאומי. מה תרצה שהמאזינים יעשו לעילוי נשמתו של בנך? כל מצווה, כל אחד יעשה דבר אחד שיטיב לזולתו. מעשה אחד של הטבה, פעם אחת, ולהסביר לאחרים לעשות את זה גם. לעילוי נשמתו של שלום יוחאי, השם יקום דמו, בן הרב אורי. הרב אורי שרקי, מרבני הציונות הדתית, יושב ראש ברית העולם ואב שקול, שנדבר בנסיבות משמחות יותר. כולנו אמן איתכם. אמן כן יהי רצון. תודה רבה לכם.